בסרטון הזה השליחו את גורל המיקרופון, זה ישתפר בהמשך הסרטון. בפעם הקודמת חשבתי שקוראים לזה סליים אידלה, כי זה מה שרשום פה, אני אגיד לכם בגוגל איך רשום פה, אבל עכשיו אני יודע, כי ראיתי שקוראים לזה Legend of Slime, ועכשיו אנחנו במשחק Legend of Slime, אז בואו נתחיל לשחק. מי שלא זוכר, בפעם הקודמת עשינו הרבה אפגרייטים, אבל לא עשינו הרבה אנצ'אנטמנט, אז אנחנו צריכים לעשות אנצ'אנטים, אוקיי חבר'ה? אנחנו צריכים לעשות הרבה אנצ'אנטים לכלים שלנו. אוקיי, באתי משהו חדש. אני מזכיר, מי שרוצה שאני אקנה את איך קוראים לזה? מי שרוצה שאני אקנה את חכו שנייה, אני הולך לבדוק איך קוראים לזה, כי די שכחתי, אז לא, יש פה פרי. למה לא, אם זה פרי? זה לא פה, איפה זה? הנה פה. מי שרוצה שנקנה את הפרימיום פאס, אז שיגיע ל-25 לייקים, זה תקף גם בסרטון הזה. מי שיגיע ל-25 לייקים, או בסרטון הזה, או בסרטון הקודם, אנחנו הולכים לקנות את הפרימיום פאס. אבל עכשיו בואו קצת נשדר את הטאק דמג' במיוחד. יש לי מלא כסף, כי נראה לי שהמשחק עובד גם שאני לא בתוכו, אז זה מאוד טוב. זה אומר שאני מרוויח כסף גם שאני לא במשחק. אז בואו נשדר את ה-HP, והכי חשוב אבל זה הטאק דאמג' כי אנחנו צריכים להוריד להם מלא. בא לי להרוג אותם במכה, אוקיי? אז בואו נשדר את מלא את הטאק דאמג', אולי גם קצת את זה, אבל במיוחד את הטאק דאמג', שנוכל להרוג אותם במכה אחת. פעם הרגנו אותם במכה אחת. שתי מוקות זה גם בסדר, אבל מכה אחת זה טוב יותר, אז אני ממש משדרג את זה, כמו שאתם רואים, אנחנו כבר בלבל 200 ומשהו, אבל גם בואו נשדרג את זה ואת זה קצת, כי גם אלה חשובים. כמו שאתם רואים, יש לי 3,100 ו... לא, יש לי 319A, שזה אומר אין לי מושג, אבל זה יותר ממה שהיה לי קודם בדוק. אז בואו נשדרג גם את ה-HP, אבל גם את הטאק דמג', מבינים חבר'ה? אוקיי, אנחנו כבר ב-300 עם הטאק דמג', וואי, זה משחק טוב. אוקיי, אנחנו הולכים לנצח אותם, חבר'ה. פה איתי גפן, גפן, תגיד שלום. שכחתי להגיד אותם שלום, עד ביי. כן, אל תדבר יותר מעכשיו, יופי, תודה. עכשיו בוא נשדרג עוד קצת הטאק דמג'. אוקיי, אני הורג אותם במכה. אני רוצה גם את זה קצת לשדרג. נגיע לפחות ל-200 פה. ואז אני אלחם בבוס. יפי, 201 זה גם טוב. יותר טוב, אפילו. אוקיי, עכשיו אנחנו נגד הבוס, אני בטוח אנצח אותו. אוקיי, אני מוריד לו מלא. והוא בקושי... הוא לא הרביץ לי פעם אחת והרגתי אותו. אוקיי, הטאק דמג' מאוד טוב. צריכים ממש לשפר את הטאק דמג', מבינים חבר'ה? עכשיו, בפרק הקודם אמרתי שאני אראה לכם את המכה המיוחדת שקיבלתי, אז אני אראה לכם את זה. בואו נראה איפה הסקילס. הוא אוהדת את המשחק הזה? כן, אוהדתי את המשחק הזה. הנה, זה המכה המיוחדת. רציתי להוריד את המשחק הזה לך, אבל אני לא רציתי, כי אני יודע שלא ביקשת. מגניב, מגניב. אז עכשיו, חבר'ה, אני אראה לכם מה זה המכה המיוחדת. אני אוריד מאותו עול. עוד, עכשיו סתכלו מה זה המכה המיוחדת, אוקיי? בואו נחכה שיהיה פה הרבה אנשים. אני בבוקס, אוקיי, סתכלו מה זה המכה המיוחדת, אוקיי? אני לוחץ עליה, פום! עולה עליו מלא זה, אז כן, מכה טובה. אני ממש אשפר את הטאק דמג' ואת החיים שלי ברגע זה, כי החיים שלי ממש צריכים שיפור. אם הם לא יקבלו שיפור, אני לא אנצח אותו, לא. הוא אשכרה הרג אותי. איך? טוב, הייתי עסוק מדי בלהראות לכם את המכה, אז בואו נחליף עוד פעם את המכה הזאת, כי בואו נגיד, היא לא כזאת עם מכה טובה, בגלל שהיא לבל 3, והמכה שאני רוצה להיות איתה היא לבל 5, מבינים חבר'ה? אז בואו נעשה אנצ'אנט עול, לא יכול, טוב, כנראה אני מספיק. בוא תנטיל, מה יש פה? גפן משחק מיינקראפט, הוא משחק עם חזיר. כן. אז עכשיו אנחנו נמשיך לשפר את ה-HP, כי כמו שראינו קודם, ה-HP היה מאוד חסר. הם לא רואים, אבל אני אגיד להם, הוא בדמות של דיאנון. יש לו סקין של דיאנון, במיינקראפט. אין לי מושג למה אנשים אוהבים סקינים של דיאנונים, אבל כן.
כמו שאתם רואים הכסף שלי לא נגמר, אני גם קצת אשפר את זה. בוא נגיד נעלה עם זה ל-40 כזה. עם זה נעלה גם ל-40 כזה. בוא נעלה עם זה ל-40. 41. יאללה. עכשיו פה אנחנו הולכים לעלות עם זה גם להרבה מאוד. הנה. כמו שאתם רואים, אנחנו נעלה עם זה ל-100. אוקיי, סוף סוף מתחיל להיגמר לי הכסף. אוקיי. אוקיי. אוקיי, נגמר לי הכסף, חבר'ה. זה לא בהכרח טוב, אבל... חזרנו למצב הקודם שהיינו בו. אני בחיים מצליח להרוג את הבוס ככה. אני ממש צריך לשפר את הטק דמג' שלי. הטק דמג' שלי במצב נוראי. איפה? מה קרה גפן? מה קרה לך במיינקראפט? אוף, אני לא מסית הגנן, הגנן אמור להיות פה. ואז הוא יביא לי, אם אני אביא לו את זה, הוא יביא לי את הירוק. נו, אז תחפש, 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 לך תחפש, תפסיק לדבר ותחפש. יאללה, אז אנחנו בינתיים אחכה שיהיה לנו מספיק להטק פנימה. יאללה, בוא לבוס, בוא לבוס. אנחנו עכשיו בבוס. עוד מעט נראה, קיבלנו משהו חדש, אבל אני עוד מעט אראה אותו. אנחנו נגד הבוס, בואו נשדרג את ה-HP, ברגע זה הוא מאוד חשוב. כן, נראה לי אנחנו לא הולכים לנצח אותו פעם, או שכן. כן, אנחנו הולכים לנצח, ניצחנו את הבוס, כן. עכשיו, חבר'ה, בואו נראה מה קיבלנו, את זה ואת זה. מגניב, מגניב. אפשר לקבל את זה, לא, אני לא רוצה פרסומות, אני לא רוצה... פרסומות, אני לא רוצה כל מיני פרסומות בסרטונים שלי. כן, לא, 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 בכלל לא. עכשיו, פה... גיר, מה זה גיר? מה גפן? אוקיי, אני עשיתי אנצ'אנט לכולם, אבל מה זה גיר? אוקיי, יש לי 20 ו... אוקיי, זה הרמה הכי גבוהה שלי. אני צריך לעשות לזה ממש הרבה אנצ'אנטים. אה, זה לא הרמה הכי גבוהה? אז מה זה? איזה רמה זה? בואו נבדוק מה הרמה הכי גבוהה שלי. אוקיי, חבר'ה. הרמה הכי גבוהה שלי זה... או, מה זה? לב אליך. אני רוצה לראות מה זה. ניקח את זה, נעשה אנצ'אנטמנט על כולם. למרות שזה הרמה הכי גבוהה שלי, אני רוצה להיות עם זה, כי אין לי מושג מה זה עושה. גיר. זה גיר, אוקיי? חבר'ה, זה גיר. זה, פה אני מעדיף לקחת, במקום כדור צמר, קוטון. אני מעדיף לקחת, בואו נראה. אה, לא, קוטון זה גם הרמה הכי גבוהה שלי. הוא גם יותר יפה מהבלוט, אז אוקיי. אז זה הגיר. אוקיי, אני נגד בוס. חברים, אני נגד בוס. אוקיי, אני מנצח את הבוס. אה, החליפו סקין. הם החליפו סקין ומקום. החלפנו סקין ומקום. אנחנו יכולים להיות שתי חיות עכשיו. יש, איזה כיף, איזה כיף. אנחנו יכולים להיות שתי חיות עכשיו. עכשיו אני אקח את זה. מי שלא יודע, זה אחרי שהייתה איתי בפרק הקודם לפני הינצ'וף. אוקיי, חבר'ה, עכשיו יש לי הרבה יותר יריות. עכשיו, אם אתם שולחים לי הודעות, כמו לא יודע מה, אני אצנזר את ההודעות, כי יש אנשים שלא נראה לי שתרצו לראות פה. הסרטון הזה, בוא נגיד, הוא יהיה הרבה, הרבה, הרבה יותר קצר, כי סרטון קודם זה היה ממש ארוך. אני אעשה אנצ'אנט לאטק דמג' עכשיו ל-HP. כן, נראה לי אנחנו לא מנצחים אותו, כי הם... אה, אנחנו כן מנצחים אותו. טוב, אנחנו בלתי מנוסחים, חבר'ה. כמו שאנחנו רואים, האטק דמג' מאוד עוזר. כשאנחנו משפרים אותו, אז בואו נשפר את האטק דמג'. נראה לי שהיום נסיים את הסרטון ב-10 דקות, זה אומר עוד 2 דקות. כי אתם יודעים, 10 דקות זה ברירת מחדל. בואו נסיים את הסרטון הזה עוד 2 דקות, אוקיי, חבר'ה? אבל בינתיים... אנחנו יכולים לראות אותם מובסים על מנתי, על מנתי, כן. ככה אומרים. אוקיי, לשפר מה שיש. עכשיו זה לא לשפר, זה פשוט לשפר מה שיש עכשיו. אין מה, זה לשפר את כל מה שאפשר. איך שאפשר לשפר אותו, לשפר אותו, כי הוא הולך להרוג אותי. כן. מה עשיתי? כמו שאתם רואים, החיים הכי חשובים פה כרגע. אז צריכים לעשות הרבה הרבה חיים. הרבה הרבה חיים. נו. נו. נו כבר!
מוזר, היא חתיכת מעצבן. אבל ממש אהבתי את המקום הזה, אני אגיד את האמת, ממש אהבתי את המקום הזה, השמש, איזה מגניבה כזאת. אהבתי, ממש גם אהבתי את איך שהם נראים, הם נראים כאלה, חמודים כאלה, מגניבים, למרות שהם רעים מאוד, אני עדיין אהבתי אותם. אוקיי, נראה לי שאני אלחם בבוס ומסיים את הסרטון. אוקיי, הוא חזק, אבל גם אנחנו. הוא הולך להרוג אותנו. חבר'ה. אם אתה אומר הוא חזק, אבל... יש! ניצחנו! טוב, אז חברים, נראה לי שנסיים פה היום, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!